לכל הצופים בבית וביוטיוב. אנחנו רוצים שתירשמו לערוץ שלנו, אבל כמו שאמרנו, בסרטון זה את הבובה של זוי. ככה הבובה של זוי נראית. חכו. אני מציעה מאוד לקנות אותה. אין לו בגדים שלפני משהו, וזאת הכוסה שאני מקבלים. ומקבלים כמובן את המתמקות לדברים של זוי. כבר ישנם שתי מתמקות אז בשביל מעטה. יראו לכם שאי אפשר. אז כאן יש כאן את כל הבובות. יש גם המתמקות. וכאן כתוב את הכתב. ואחר כותבים מה זה מביא. חודש מנהל מתנה, פרטים וירטואליים כבדים. ומפתח מתמק כפולים מעניק לכם גישה לסדר של זוי. כאן זה תמונות של מתמק הסדרה. תוכלו להסתכל בהם. מכל הפרקים קצת. וזהו. כאן זה המתמקות וזה המתמקות. איתם מקבלים את הקוד. כאן כתוב לכם הקוד. בפנים. רואים? אתם פותחים ויש לכם את הקוד. ניתן לכם את הקוד לתגובות. טוב, זה כל מה שהעבודה די מביאה. שווה לכם מאוד לקנות, כי זה גם מה וגם פרטים של זה וגם את אלבי. ואחר כך אני קונה את פנסי. ביי.